היום אנחנו נדגים לכם טלית, אחת מהטליתות היפות ביותר שיש לנו, שזה של מכון הקודש, טלית צמר עם פסת חלק. טלית מאוד מיוחדת. יפה. משובחת. צמר. הטלית הזאת היא אחת מהמובילות שלנו, ואנחנו נשמח אם תרכשו אותה ממכון הקודש, משום שקדושה. נוכל לשלוח לכם אותה לכל חלקי הארץ וגם העולם.